שלמה, יום הולדת בשבוע הקרוב. איזו מתנה אקנה לה, הצעות ישנן לרוב. הדודה מרים הציעה בקבוקון של בושם טוב, והדוד אמר לקנות לה חבילה של ממחטות. לא ולא מיד אמרתי, גם לדודה גם לדוד, יש לי הפתעה לאמא ואשמור אותה בסוד. וביום שישי בערב נאספה המשפחה, יש לאמא יום הולדת ורבה פה השמחה. מתנות כולם הביאו, אמא לשמחה מאוד, אך כולם רצו לדעת מה הבאתי, מה הסוד. קמתי את וכו אמרתי בקול רם בגאווה, אמא מבטיחה אני לך להיות ילדה טובה, לעזור תמיד בבית, לא לפרוץ יותר בבכי, להתמיד בבית הספר, לא לריב עם דן אחי. עם דמעות גיל בעיניה, אמא קמה לענות, מתנתך ביתי הערב, היפה במתנות. מתנתך ביתי הערב, היפה במתנות.